כן, עוד מעט חכה. מעולה. זהו, אנחנו נתחיל. ערב טוב לכולם. קודם כל אנחנו שמחים ורוצים להגיד תודה להדר וביטניה היקרים, וכמובן לקומפורט, תודה רבה רבה שהגעתם אלינו. כרגע אנחנו עושים את השידור מרחוק בעקבות הקורונה, ובעזרת השם אנחנו נביא אתכם לרדיו ונארח אתכם באהבה גדולה. זה קודם כל, אז תודה שאתם איתנו. תודה רבה לך. אתה שומע אותנו? כן. מעולה. יופי, מה שלומכם? בואו נתחיל ככה, נתחיל עם הדר. הדר, מה שלומך? אני בסדר. בואו ספר לי על עצמך, בן כמה אתה... אני הדר, אני בן 9. בסדר. ואני אוהב לעשות ספורט, אני עושה הפעלות עם אמא שלי. אני מפעיל את ההפעלות על תרבות, כאילו איך מתנהלים בכפרים באפריקה. אנחנו רואים את זה בעיקר לילדים, ואנחנו גם נותנים להם להשתתף. אני דגמנתי בעבר בקסטרו, והשתתפתי בתוכנית חדשה של כאן חינוכית, והילד הזה הוא אני. וגם אוהב לצאת עם חברים שלי, אני לא כל היום בבית, וגם שיש את הקורונה, אני עדיין... וגם הייתי בחורי ספורט שאני מאוד אוהב, אבל עכשיו הוא התבטל בגלל הסגר. אתה עסוק, אתה עמוס, אתה עושה הרבה דברים. תודה. והיום אין זמן ככה לשחק גם עם החברים בגלל הקורונה. היום דווקא שחקתי. היום כן, ספציפית, אבל אין לך הרבה זמן לשחק עם חברים, אני מניח, נכון? בעיקר בבית, עם הזום, עושה פעילות. מה אתה עושה למשל בתקופה הזו בבית, כשאתה בבית? מה שאלת? מה אתה עושה עכשיו בתקופה הזו כשאתה בבית? אני משחק עם חברים שלי, משחק בשכונה, ואני גם משחק עם אח שלי הקטן. לפעמים אני רואה טלוויזיה, או משחק עם חברים שלי, כאילו אני מדבר איתם בשיחת טלוויזיה. וראיתי גם שאתה קורא ספרים. כן, אני קורא ספרים. מעולה, אז תכף אנחנו נעבור אליך לגבי הספר, גם לאימא, תכף אנחנו נדבר איתך. ביטניה, שלום, אנחנו נפגשים פעם שנייה. נכון, מה איתך? מה שלומך? מה חדש? מאז הפעם האחרונה שנפגשנו, איך... בואי נתחיל ככה, ספרי על עצמך, כי יש לנו ככה מאזינים חדשים, אנחנו נשמע ככה, תתחיל לספר על עצמך, ואז נתחיל להתקדם. כן. אוקיי, אני ביטניה בלי, אני בת 11, אני עוד מעט בת 12. אני מנגנת על כינור כבר, זו השנה השישית שלי האמת, ואני אוהבת מאוד לשיר. שנה שעברה השתתפתי בתוכנית ריאליטי בערוץ 12, בית ספר למוזיקה, וזהו. יופי, תגידי לי, איך הייתה לך החוויה בתחרות, בבית ספר למוזיקה? אני מניח מאתגרת, לא? כן, זו הייתה תחרות מאתגרת מאוד, אבל גם השגתי שם מלא חברים, כאילו הכרתי מלא חברים, ועד עכשיו אנחנו אפילו מדברים, ומדברים בשיחת וידאו ומשוחחים בוואטסאפ, וכן, כן. ואיך את מעבירה? זה לא שלנו קקע קשר, אנחנו עדיין מדברים. זה חשוב, זה יפה מאוד, כן. כן. איך את מעבירה את התקופה של הקורונה עכשיו? אני יודע שאתה מוצא. נכון. איך את מעבירה? האמת היא שבסגר גיליתי הרבה דברים, כאילו גם יש לי הרבה יותר זמן וגיליתי עוד תחביב שאני מאוד אוהבת לעשות, אני מאוד אוהבת לאפות ולבשל, אז אני מכינה להורים, כן, אז אני מכינה להורים של ארוחת בוקר, לאחי ולאח שלי. מה למשל את מכינה? אני אוהבת להכין שקשוקה בעיקר, כאילו אני ממש טובה בהכנת שקשוקה. אני חייב לבוא לי טוב, תיזהרי ממני. כן. אוקיי, מה עוד? פעם, כשעוד לא היה סגר ועוד לא היה קורונה, אני הייתי מאוד עמוסה והייתי חוזרת הביתה בערך ב8, כאילו הייתי מהבוקר עד הערב לא בבית. ואז אחרי שאני חוזרת בערב הייתי עושה שיעורים וישנת, וככה זה היה נמשך כל השבוע, אז כך שלא היה לי זמן להיפגש עם חברים וזה, אבל עכשיו אני נפגשת יותר עם חברים שלי. ותגידי לי, התחלת להכין כבר אינג'רה או שעוד לא? ברור, אני מאז ומתמיד עושה אינג'רה. באמת?
באמת, כן, אני למדתי מגיל קטן מאוד. הייתי יושבת עם אמא והיא הייתה עושה ואני הייתי רואה. יפה, כל הכבוד. אז ביתניה מקסים, אנחנו תכף, הנה, אני אקריא לכם תוך כדי גם תגובות, בסדר? עכשיו, רבקה כתבה, חחחה, רק שקשוקה. מעולה, אז אנחנו נעבור לאדר. אדר, תספר לי על האירוע הראשון שעשית, שככה נפגשת עם ציבור, הופעת או דגמנת, תגיד לי, תספר לנו את החוויה הראשונה, מה עשית? החוויה הראשונה שלי היא הייתה מול המצלמה שהייתי בקסטרו. דוגמן בעצם, התחלת בגדול. כן, והחוויה השנייה שלי הייתה מול קהל, בפסטיבל של אמא שלי, דגמתי שם. איך קוראים לפסטיבל? בפסטיבל אפרו ג'ופרו. אפרו ג'ופרו. נה, ירושלים, גם ביטניה הייתה. אני ואמא שלי כאילו יצא אותו, ושם דגמתי. ובפסטיבל השני דגמנתי ורקדתי שם. בפסטיבל? כן. יפה. ותגיד לי, איך היה בפסטיבל מבחינת הקהל? היו הרבה קהל? איך הייתה חוויה? היה לך כיף? נהנית? נהנה, לא משנה מה קורה. וכן, נהניתי להופיע מול קהל, להראות מי אני, שיראו מי אני. והיה לי כיף, כן, היה לי כיף מול הקהל. למה אתה חושב שחשוב שצריך להיות את הפסטיבל הזה, אפרו ג'יפו? קודם כל, מביא ביטחון לאנשים. זה לא, זה יותר, כאילו, יש אפרו, שיער טלטלים, וג'יפו, זה שיער טלטלים של לבנים, ככה נראה לי. וכאילו, להראות ביטחון על השיער שלך, על מי שאתה... יותר קשור גם לשיער ויותר, וגם לביטחון. זאת אומרת להראות, לא משנה באיזה צבע אני, לא משנה מאיפה באתי, צריך להיות גאה במי שאני. זה המסר, נכון? ואיך אתה מרגיש ככה? איך החברים תומכים בך, מפרגנים לך? כן, הרבה חברים פרגנים, הם אמרו לי יפה כל הכבוד, וגם צחקו עליי. איזה... מעולה. כן. בסדר, בסדר גמור. אני רק רוצה לציין שגם אני התחלתי כדוגמנית, כאילו הייתי ממש קטנה כשדגמנתי. אוקיי. ואז כאילו הפסקתי עם הדוגמנות כי זה קצת הפריע לי עם הנגינה וזה, אבל כן, התחלתי כדוגמנית גם. וביתניה, באיזה גיל בעצם התחלת לנגן בכינור? התחלתי לנגן מגיל 6, אבל... על עולם המוזיקה התחלתי בעצם ללמוד מגיל 4, ואז בגיל 6 בעצם התחלתי ללמוד כינור. זאת אומרת, פתאום רציתי לנגן בכינור, יכולת לבחור נגיד על כלי אחר, נגיד חליל, או... נכון, אבל יותר נמשכתי לכינור, כאילו, לא יודעת, אני תמיד שמעתי ביוטיוב כנרים, וגם ראיתי בטלוויזיה כנרים, ו... מאוד נמשכתי לכלי הזה, אני מאוד אוהבת את הכלי הזה. בעזרת השם שככה ישחררו אותנו מהסגר, אנחנו נזמין אתכם לסטודיו, וכך תנגני בחי, תשמעו את הכל. אז לפני שאנחנו נמשיך, אולי תקדיש לנו איזה שיר. אוקיי. נא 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 כאן זה לינגודי נא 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 כאן זה לינגודי יא בית קורנצת יא בבל וסנה יא בית קורנצת יא בבל וסנה תצנק תתאבב כוי מיינו ויינה תצנק תתאבב כוי מיינו ויינה היא עמודת מדענית בגרעת וסלט היא עמודת מדענית בגרעת וסלט מבהק ולהי תסרפל לפלט תודה רבה איזה יופי ביתניה, תספרי לי למה חשוב בעצם לשמור על התרבות שלך הרי מדינת ישראל בנויה מהרבה תרבויות, באו מאתיופיה, מרוקו, מכל קצוות העולם. למה זה חשוב שאנחנו נשמור על התרבות שלנו? גם אליך זה השאלה, אדר תתכונן לענות לי.
לדעתי התרבות שלנו היא התרבות הכי יפה והכי מקסימה, ולדעתי גם חשוב לשמור על התרבות, כי אתה לא צריך להתבייש מהמוצא שלך, אתה צריך אפילו להתגאות מהמוצא שלך, זו זכות להיות מהמוצא שלך. נגיד אתה אתיופי, אז תתגאה במי שאתה, נגיד אתה רוסי או אפריקאי או כל מוצא אחר, תתגאה במוצא שלך. אדר? אני חושב שזה לשמור על התרבות כדי להראות מי אתה, לזכור מי אתה, מאיפה באת. כאילו לא להתבייש במוצא שלך, אלא להיות גאה במוצא שלך. קודם כל אתה צודק, וגם ביטניה, וזה מה שאנחנו, זה עובדה. אי אפשר לשנות את זה. זה נשאר אותו דבר. מה שחשוב, שאנחנו צריכים להיות שמחים, בריאים. נכון. זה לא משנה באיזה טבע אנחנו, לא משנה באיזה שפה אנחנו מדברים, לא משנה איזה שיער מקורזל יש לי. אני גאה בו. אתם מבינים? סתכלו, שלי בקושי נכנס מסריט, אבל אני גאה בו. זה מה שיפה בעצם במדינת ישראל, שהיא מלא... בדיוק, בדיוק, והכי יפה, אם היינו כולם דומים, כאילו, אם כולנו היינו אותו דבר, זה לא היה מעניין, כן, העולם היה נראה דומה ומשעמם, אבל כשכולם שונים יש כל כך הרבה דברים, וזה כל כך מעניין לחיות ככה, זה אפילו ממש יפה. אתה רוצה להוסיף משהו, אדר? לא, אני חושב שביטליה צודקת במה שהיא אומרת. אתם חושבים ש... לפני זה, לפני השאלה הזו, אני רוצה דווקא לשאול, יצא לכם לעבוד ביחד, נכון? ספרו לי על העבודה משותפת ביחד, איך זה קרה שעבדתם ביחד, מה עשיתם שעבדתם ביחד, האם שרת איתה, אדר? האמת היא, זה התחיל מהפסטיבל של שנה שעברה זה היה, כן. של פסטיבל אפרו ג'ופרו כמובן, אבל בגלל הקורונה זה היה ממש מצומצם, ואני והדר בעצם קריינו ביחד, כאילו עבדנו ביחד והזמנו כל מיני אנשים לבמה שעשו כל מיני דברים וממש כיף איתו. הדר? לעבוד עם ביטניה זה כיף, לעבוד כמנחה זה כיף. רגע, רגע, אני אצל אותך, רגע, תראו מה זה, תראו איזה חוכמה יוצא מהילד החמוד הזה. התוכנית שלנו זה לפרגן, לפרגן לאחר. אם אנחנו נוכל לפרגן למישהו שעובד איתנו, מישהו שהוא מוכשר, אנחנו יכולים להגיע רחוק רחוק, ומי שמפרגן הוא בעצמו גדול. אז כל הכבוד הבא. נכון. תתחיל. היה לי כיף לעבוד עם ביטניה. אני חושב שאם היה לי עוד אפשרות לעבוד איתה 100 פעמים, הייתי עובד איתה, ואפילו... או, איזה נמוד. איזה חמוד יהיה, אני אומר לך, יהיה. תודה, אדר, היא גם איתך ממש כיף לעבוד. יהיה. גם את הילד מקסים. היא תומכת והיא עוזרת לי, ואני עוזר לה, וככה זה טוב. נכון. אם יש טעויות, אנחנו לא מכירים אחד לשני, אלא עוזרים אחד לשני. נכון. אני ממש אוהב אותך, תסתכלו. תגידו לי איך... אבל רגע, יש לי שאלה, ואיך לעבוד איתי? עד עכשיו אתם... את מהממת קומפורט, באמת. אנחנו נכסח אותו, אל תדאגי. כן, חכי לתורך. מבחינת ההנחיה, הנחתם ביחד, נכון? מה? הנחתם... הייתם עבדתם בהנחיה ביחד, נכון? כן, הנחינו ביחד את הפסטיבל השנה. קומפורט באה אלינו ושאלה אותנו אם אנחנו רוצים להנחות, ואמרנו לו, ברור, ברור, וישר כאילו הסכמנו לזה, ואז אני והדר התאמנו ביחד, וממש, ממש כיף לעבוד איתו, באמת. איזה יופי. הדר, תגיד לי, איך זה, לא היה לך פחד במה? זה פעם ראשונה שאתה מנחה, נכון? פעם ראשונה שאני מנחה, אבל פחד במה, אולי בפעמים הראשונות, אבל... כבר מגיל 6 לא היה לי, התחלתי להנחות אימים שלי הפעלות, לא להנחות, כאילו להעביר הפעלות מגיל 4-5, ואני רגיל לבמות כבר, אני רגיל שאנשים, כשהפוקוס הוא עליי כאילו, אז אין לי מה לפחד מזה. וואו, אתה כבר בגדולים אתה. יופי, אנחנו נעבור לקומפורט, מה שלומך קומפורט, איך את? אני לא טובה בלדבר כמו... אוי, קומפורט, את מצוינת. לשאול אותך שאלות קשות. אני אפילו לא יכול עליו, בתור שדרן, אני אומר לך. אוקיי,
תגידי לי, איך זה, איך מביאים ילד כזה מתוק? איך מביאים ילד כזה? קודם כל זה אופי שלו, מאוד חרוץ. הוא מגיל קטן ככה? מה? הוא מגיל קטן ככה? הוא מגיל קטן ככה, ולכן אני לוקחת אותו איתי. יש לי עוד ילדים, זה לא מעניין אותם. כן. לא זה מעניין, אז אני איתו עושה את הדברים האלה, כי אני יודעת שגם הוא אוהב והוא גם רוצה. זה לא משהו שאת כופה עליו בעצם. זה משהו שהוא... אני גם נהנה מזה, זה לא שמחייבים אותי או משהו. ותגיד לי, איך זה... ספר לי על אמא, איך זה לעבוד עם אמא כזו? לתמיכה, ספר לי. לא הייתי רואה שזה קשה, אני רק מזכיר את זה. שמה? אבל כן, זה כיף לעבוד איתה. היא עובדת לי, היא מהירה לי גם. והיא לא קצת מהירה לי, אבל כיף לעבוד איתה. אני עובר, אני מעביר איתה הפעלות עם ילדים, וזה כיף לי. לקבל גם מזכורת. וואלה, גם מזכורת אתה מקבל. כמה אתה מקבל? 25-30 שקל. איזה יופי, מדהים. אז אתה אוסף את הכסף, נכון? אתה שומר את הכסף. אני עושה כסף. מה אתה רוצה לעשות עם הכסף? יש לך תוכניות? התוכניות שלי... הדבר, אם היה לי 100 שקל, מה שהייתי קונה עם זה, זה ממתקים. רק ממתקים, אבל אם היה לי עוד אפשרות לעשות איזה משהו, הייתי נותן חלק לאנשים. לא לאנשים, דווקא לא צריכים את זה, לאנשים שכן צריכים את זה. איך הגעת למסקנה הזו? איפה ראית אנשים ש... יש אנשים שאין להם גג, שאין להם קורת בית, והם חולמים לדבר כזה, ואם אפילו הגורה הזאת יכולה לעשות להם משהו, יכולה לעשות אצלם משהו בלב, ואם היה לי כסף, הייתי נראה לי יותר. ותספר להם גם איך לפני כמה שנים יצאנו. לפני כמה שנים, אני, אמא שלי ואחים שלי, יצאנו, קנינו דברים, קנינו שתייה, זה היה בחופש הגדול, לפני כמה שנים, קייטנה שלי עשתה לנו, יצאנו בעיר העתיקה, בעיר העתיקה, כאילו שם ליד העיר, יצאנו לחלק את הדברים האלה לאנשים עניים ונזקקים שצריכים את הדברים האלה, נתנו את זה להרבה אנשים שצריכים את זה, גם חלק לאנשים עניים, חלק עניים, ונתנו להם את זה, משהו שהם היו צריכים את זה. ואיך הרגשת אחרי שנתת? מה הסיפוק בעצם? מה הרגשת? שמח בלב. אין מאושרים, אז אני מאושר. וואו. בעניין הזה, איזה מסר אתה מעביר לילדים למשל? שצריכים לעשות את בדיוק מה שאתה עושה? צריך להסתכל על חלשים? צריך לעזור לחלשים? אם יש לכם את הכוח הזה לעשות משהו טוב למישהו אחר, אל תנצלו אותו לרעה, תנצלו אותו לטובה. וואו, וואו. אחר, לא לעשות לו רע בלב, לעשות לו שמח בלב. וואו, ביטניה, מה את חושבת? וואו, כל כך בוגר. לא בן קשה, נראה לי הוא בן איזה 30. כן, גם אני חושבת ככה. האמת היא שאני גם חושבת כמו הדר. אני פשוט הולכת ברחוב עם אמא שלי, ואנחנו, נגיד אנחנו הולכות לקנות משהו שאנחנו סתם מטיילות, אני רואה הרבה אנשים שגרים ברחוב ומבקשים כסף, ואני ישר אומרת לאמא שלי, אמא תביא לי קצת כסף, אני יכולה לתת להם, והיא אומרת לי, ברור, ברור, איזה שאלה הזאת, ואני, כאילו לא יודעת, זה עצוב בשבילי. איך זה לחשוב על זה בגיל הזה, כאילו, מאיפה זה בא? אני... לא יודעת. אפילו אנשים גדולים לא חושב על הדברים האלה, לא כולם. זה לא קשור. אבל המחשבה הזו כל כך מעציבה אותי שאני פשוט ממש רוצה לתרום. וואו. לעזור. אוקיי. אדר, מה רצית להוסיף? זה לא קשור לגיל. למי אתה יכול להיות 100 ולא לחשוב על זה, אתה יכול להיות בן 9 ולחשוב על זה, כאילו, זה לא משנה.
כן, זה לא משנה באיזה גיל אתה, העיקר שאתה תורם או עושה משהו כדי שיהיה להם משהו לאכול או משהו לשתות, כל דבר. אני חייב לציין, מאחורי ביטניה עומדת אמא שלה, גיבורה, שתומכת בה, אני חייב לציין. ספרי לי קצת על אמא, איך אמא ביטניה, על התמיכה, שהיא מפרגנת, שהיא תמיד איתך באש ובמים. היא מקסימה מאוד. ממש, אתה לא מבין כמה. אם היא לא הייתה איתי לאורך כל הדרך הזאת, אני לא יודעת איך הייתי שורדת בלעדיה, באמת. גם אבא שלי, שניהם, כאילו, הם התמיכה הכי גדולה שיכולה להיות. נגיד, יש לי יום צילומי, הם מבטלים את העבודה שלהם ופשוט באים ולוקחים אותי לשם. כאילו, באמת. זה בלתי נתפס כמה הם דואגים לי ועוזרים לי ולוקחים אותי ומחזירים ולוקחים. ממש, איתי מהבוקר עד הערב. אז אני רוצה שתמסרי לאבא ולאמא, ממני, כל הכבוד. וגם לאחי הקטן, ששורד את זה. מתוק, נכון, נכון. לפני שאני עובר נעבור לקומפורט, אני רוצה שתספרי לי על הפסטיבל הגדול הזה, המדהים. והחשוב הזה ש... ספרי לי איך התחיל בכלל, איך הקמת אותו. קודם כל, אני מתעסקת בהפעלה של African Comfort, שזה על יבשת אפריקה. מה עושים שם? ללמד ילדים, גם מבוגרים, על התרבויות מיבשת אפריקה. אז אני כבר כאילו עושה את ההפעלה הזאת, והילדים שלי, כמו שאתה רואה, שיער של הדר, כן, השיער של הדר, ויש לי עוד ילדים עם שיער יותר מגוזל, יש לי ילד אפילו עם רסטות, וחזרו הביתה כמה פעמים, ובחרו שהציקו להם וצחקו להם על השיער, למשל הדר היה חוזר הביתה. הייתי רואה טלטלים כאלה על הרצפה ושאלתי אותו וגם הוא אמר לי, גם החברים צחקו עליו ובגלל זה הוא גזר את השיער. אז כל זה נתן לי כאילו כוח עם פסטיבל כדי לבנות לילדים שלי ולילדים אחרים את הביטחון. לפני שבעצם במקום לפקוט אכלו לי, שתו לי, את לקחת יוזמה. לגמרי, אני לא, זה אותו דבר עם הפסטיבל, סליחה, עם ההפעלה, אותו הדבר. אני לא מחכה שכאילו, אני לא, לא את האכלו לי ושתו לי, לא. אני אוהבת לעשות. הדר צוחק עליי. כן, יאללה, אני חייבת לעשות את הפסטיבל הזה, לבנות ביטחון לילדים קטנים, גם לאנשים מבוגרים שיש להם סוג שיער כזה, וגם על הדרך להביא אומנים צעירים שאין להם במה, לתת את הבמה, שהם יכולים להופיע. וכשחשבתי לעשות את זה, כמובן צירפתי עוד כמה בנות איתי, ואז ככה הרמנו את הפסטיבל הזה, וזה מאוד חשוב לנו לעשות את זה, כי יש ילדים פה שצריכים לבנות להם את הביטחון, וביום הזה, לפי דעתי, זה יום של חופש לילדים, זה יום כזה יום חופש לילדים, סליחה, אוקיי? יש קבוצת רעש. כן, ורואים שהילדים ממש נהנים, ובאותו רגע יש להם ביטחון, הם שמחים, הם כאילו, הבמה זה שלהם. וגם הגדולים גם, הגדולים שבאים להופיע, וגם באים דוחנים, למכור דברים, אתה רואה את האושר בעיניים של כולם. וזהו, זה מה שאני חושב שזה מאוד חשוב, להראות את הפעה הזה, ואת התרבויות מייבשת אפריקה, פשוט שאנשים יכירו, כי אני חושב שיש באפריקה הרבה, כי אפריקה זאת יבשת גדולה, שיש הרבה תרבויות שונות ומעניינות. ולי זה מאוד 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 חשוב להביא את התרבויות, מייבשת אפריקה. זה לא משנה איזו מדינה מאפריקה. כל עוד שזה קשור לאפריקה, כמה שאני יכולה להביא מאפריקה, כאילו שיראו, אני עושה, בפסטיבל הזה אני עושה. וזהו, ככה הגעתי לפסטיבל הזה.
זה בעצם, זה היה הפסטיבל הראשון בירושלים? לא, זה עשינו כבר שנתיים, והשנה שעברה היינו אמורים לעשות את זה, עם שיתוף פעולה של העירייה, אבל בגלל עיריית ירושלים, בגלל הקורונה, הכל כמובן התבטל. אבל כמו שמכירים אותי, אני לא ויתרתי, עשיתי פסטיבל אחר, שזה נקרא כיסוי ראש אפריקאי, דהוקו. וזה הפסטיבל שביטניה והדרי. הנחו. היה מדהים. בואו נראה תגובות, ככה כתבו פה יוזמה מבורכת, מהממים כתבו לכם, תענוג לצפות בכם, מה הסיכוי לשמוע את ביטניה מנגנת בכינור? עוד שאלה, עוד פרגון, איזה ילדים אלה? לא ילדים, אלה מבוגרים בגוף של ילדים. תודה רבה. מוכשרים. ממש תודה. ותמשיכו ככה, אין שום ספק שתגיעו למקומות גדולים. כל הכבוד גם להורים כתב קויאצ'ו עד היית. תודה רבה. תודה. ברור, התודה הגדולה היא להורים. כן, בהחלט. בלי ההורים אני חושב שכן. חייבים להצביע להורים. אופה, הנה החיבוק מגיע. ביטניה אחרי זה. כן, אני לא. בלי הדף אני לא יכולה לעשות את ההפעלה. אפריקן קומפורט. בלי הדף. הוא המסמר. הוא הפטיש, לא המסמר. אני אפגע. פטיש. אוקיי, אתה מסמר, אין בה, סליחה, פטיש, תיקנתי. מדהים. תופים שלנו, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לרשום לנו, ככה, בואו נסתכל עם ראש או תגובות. אוקיי. אז לגבי הכינור, נראה לי נשאיר את זה ליום אחר, יהיה קשה לשמוע, נכון? יהיה קשה לשמוע. אבל ביטניה תקליט לנו עוד שיר. רגע, יש רעש. אדר, מה זה הבגד הזה של הבשת? זה? תעמוד רגע, תעמוד. זה יופי. זה חולצה אפריקאית שאמא שלי קנתה, איפשהו. לבשתי את זה לפסטיבל האפרו-ג'ופרו הראשון, כזה. וגם לפעמים בהפעלות? כן, וגם לפעמים בהפעלות שלי ושלי, מה אנחנו לבשתי את זה. אוקיי, מעולה, יפה מאוד. אני רוצה שתספר לי על הספר. יצא לי לשמוע אותך וספר, פשוט מדהים. תראה לנו את הספר? זה יראו, זה הפוך, כי זה במצלמה פשוט. לא, רואים, רואים. כתוב שהילד הזה הוא אני. הילד הזה הוא אני. כן, כן, הילד הזה הוא אני. כן, מדהים. אז בעצם, הספר. בעצם הסופר הוא יהודה אטלס, שהוא כתב את הספר. קיבלתי את הספר מההפקה של הסדרה שהשתתפתי בסדרה הזאת. רגע, איזה סדרה אתה משתתף? השתתפתי בסדרה החדשה של כנוכית, והילד הזה הוא אני. יפה, כל הכבוד. כל הטריפר כמתאים. שלנו אנחנו ככה נשמח שתמשיכו לשתף את השידור וגם תראו לילדים שלכם. אוקיי, אני יכול לספר קצת על התוכנית? אוקיי, אנחנו איתך. התוכנית היא חושפת אותנו לחיים של ילדים מהכפר, מהעיר, מהמושב, מכל מיני מקומות עם תרבויות שונות או עם דברים שונים. זה סדרה מלמדת, היא מעניינת, גם מאוד מאוד. פרקים שזה ממש מעניין. כאילו, אתם תראו את הסדרה ואתם תבינו בעצמכם על מה אני מדבר. וזה לא רק אני שם, זה עוד ילדים מקסימים שמשתתפים בסדרה הזאת. איזה יופי. אתה רוצה להגיד לך? חבל על הזמן. אתה רוצה להקריא לנו איזה קטע? כן, רגע. אוקיי. אל תסבירו לי אם לא שאלתי, אל תקחו לי באמצע משחק בייחוד אם התחלתי, דברים שאני לא אוהב אל תחרחו, דברים שאני לא אוהב אל תחריחו אותי לאכול, וכשאני רוצה לעזור אל תגידו לי זה אתה לא יכול, אל תצעקו עליי לפני כולם ואל תקחו אותי לאנשים שאין לי מה לעשות אצלם. וואו, מה הבנת מזה? מה?
מה הבנת מזה? מה הבנתי? לא הבנתי. לא, כאילו, אני יכול להגיד שכל ילד יכול לזדהות עם הדבר הזה, עם כל מה שכתוב. נכון. עם דבר, אחד אדם יכול לזדהות ממה שכתוב בספר. לגמרי. מקסים? זה פשוט קשור על החיים. כן, מקסים, מקסים, מקסים. אתה אוהב לקרוא ספרים? כן, אני אוהב, הסדרה אהובה עליי, שספרים זה יומנו של חנון. של ג'פקין. למה דווקא? זה ספר מצחיק. אני לא חושב שהוא מלמד, אבל כאילו הוא מאוד מצחיק. יש לנו את רוב הספרים בבית, קראתי אתמול ספר, כאילו ספר חדש של הסדרה. והוא מעניין, כן, זה ספר מעניין, מצחיק, ועוד פעם מצחיק. איזה כיף. ביטניה, נשמח לשמוע שיר. אוקיי. איזה מתוקים כתבו לכם, איזה ילדים מדהימים. אני ממשיך להקריא את התגובות תוך כדי. תודה רבה לכם. תודה. ממש תודה. אוקיי, אני... לשיר. אני אסכמות אסה, כתון דן אליי, יהי ותהי ותה, ותה יפת רהוי. וואו, השיר הזה, זה השיר של המלך המוזיקה האתיופית. כן, תלעון גססה. וואו, וואו, זה שיר כבד, קשה. האמת היא... אין על ביטניה, אין. תודה, תודה רבה. משהו. גם אתם ממש מעניינים. ועוד הפעם. וואו, וואו, מדהים, מדהים. רגע. רגע, נסתכל אם יש תגובות. אדר, מה אתה רוצה שתהיה גדול? אני ארצה להיות שחקן. וואלה, שחקן בסדרות מצחיקות, מלמדות וקומדיות. קומדיה כזה. כן. וואו. איזה מסר אתה מעביר, את רוצה להעביר לילדים בגילך, על הכישרון שלהם? המסר שלי הוא, אל תפחדו להראות את מי שאתם. תעשו את מה שאתם אוהבים. ותגשימו את החלומות שלכם לפי מי שאתם, לא לפי אנשים אחרים, לא אומרים לכם, לפי מה שאתם חושבים על עצמכם ומה שאתם אומרים לעצמכם. וואו, איתניה? כמו שאמרתי בפעם שעברה, אני רוצה להיות כנרת וזמרת, ובנוסף גם רופאה, את זה לא אמרתי. רופאה? כן, רופאה. רופאה מזמרת. תתרפא איתך כדי שירה או נגים... נגים ותרפא אותם כדורים. והמסר שאני מעבירה זה גם להורים וגם לילדים. לילדים זה אל תוותרו לעצמכם ותעשו את מה שאתם אוהבים ולא מה שרוצים שאתם תעשו. ולהורים זה שתתמכו בילדים שלכם, בכל החלטה שהם ייקחו, תתמכו בהם, כי הם יודעים מה טוב להם. ולדעתי, התמיכה של ההורים, זה הדבר שילווה אותך ויעזור לך לאורך כל הדרך. זה הבסיס, זה מה שבונה בעצם. זה הבסיס, כן, זה מה ש... כן. בלי התמיכה של ההורים זה לא יכול לקרות. כן. אדר, איך אתה במטלות הבית? אתה לוקח ספונג'ה, מנקה את הרצפה, משהו? קלחות? אני... בעניין של הזבל, ולפעמים אני גם שותף כלים. והמטלה שיש... המטלה לא נקראת מתנה, מטלה, אם היא נותנת מתנה, זה לשמור על אח שלי הקטן. זה דבר גדול, זה דבר גדול, זה אחריות גדולה. וביטניה, מטלות בבית, איך את? אני עוזרת לאמא בהכל, כאילו אין לי מטלה קבועה כלשהי, אבל אני אוהבת לעשות הכל. וכיף לכם לעזור, מה אתם מרגישים שאתם עוזרים בבית? יש איזה סיפוק, לא? כאילו אתם שותפים, אתם עוזרים? כן, מרגישים כאילו מרגישים שאתה מבוגר מספיק כדי לעשות את מה שההורים שלך עושים, מרגיש ממש טוב. והדר? מה שניתן יערה.
תגידו לי, יש פה שאלה מדהימה של עברה שובה, היא שאלה, מה דעתכם על טיק טוק לגיל 7? אתם עכשיו המומחים, אתם המומחים, אתם צריכים עכשיו לתת לתת עצה להורים שילדים בגיל 7 משתמשים בטיק טוק. איזה עצה אתם יכולים לתת להורים, נגיד? אני יכול להתחיל? כן, בטח. אוקיי, דבר ראשון, יש לי 2,222 עוקבים שעוקבים אחריי. הטיפ שלי או העצה שלי זה תעשו את הסרטונים שכאילו את התוכן שאתם אוהבים, לא דווקא אנשים אוהבים, שאתכם מצחיק, לא דווקא שאנשים מצחיק, שאתם, התוכן שלכם, של עצמכם. כן, תכף ביטליה נחזור, נגיע אלייך. אתה חושב שגיל 7 צריך לפתוח טיק טוק? אתה חושב שצריך להיות לא טיק טוק? אני צריך לעבור כזה, אני פתחתי טיק טוק בגיל 9, אני לא יודע אם זה טוב או לא טוב, אבל גיל 7... וכבר יש לך 2,000 עוקבים. שאני הייתי צריכה להגיד לך מתי לעלות. כן. קודם כל אני הייתי צריכה לראות את הסרטונים. זאת אומרת, קודם כל... זאת אומרת, תוכח על ידי ההורים. אני מעלה. לפני זה, ו... מה רציתי להגיד עכשיו? אני אעשה הרבה דברים בטיק טוק שלי. הטיק טוק שלי הוא אדר, מקף תחתון, אליסן, אם אתם רוצים לראות אותו. הנה, אתה עושה פרסום, תגיד את זה עוד פעם. אני בכלל. אדר, מקף תחתון, אליסן. בבקשה, קיבלת פרסומת חינם. ביטניה, מה את חושבת? שילדים בגיל 7 צריכים שיהיה להם טיק טוק? לדעתי, זה תלוי מה הם יעשו בו, כי יש כל כך הרבה תכנים בטיק טוק. יש תכנים שמצחיקים, יש תכנים שכאילו הם ריקודים, ויש מלא תכנים. ותלוי לאיזה תוכן אתה משתמש בו. אבל לדעתי טיק טוק זו אפליקציה ממש טובה. יש השפעה, אבל השפעה שלילית. יש דברים כן, יש השפעות שליליות גם מהטיק טוק, אבל אפשר גם להימנע מההשפעות האלה ולא לראות. זה תלוי בי, וגם חייב להיות בפיקוח של ההורים. זאת אומרת, נכון, גם בפיקוח של ההורים. למשל, לפני שאני מעלה סרטון, אמא שלי רואה את הסרטון, ואז כן, נשאר. אדר, רצית להוסיף משהו? כן, מה רצית לשכח? טוב, תתקנו אם אני אזכר, אני אגיד. אוקיי. איך זה לראות אותם ברשתות, למשל את הילדים הקטנים? מה את חושבת על העניין הזה? שכן צריך לתת להם את המקום ו... כן, צריך לתת להם את הביטחון. זה שאלה לאמא, לא לך. אתה ברור תגיד לי כן. כן, אני... אותך? כן, אני שואל אותך איך זה לראות את הילדים בגיל כל כך קטן, לראות אותם ברשתות, שיש לצערנו גם השפעות לא מבוטלות. כן, לא, אני למשל אדם, אני תמיד אומרת לו לפני שהוא מעלה סרטונים, הוא צריך לצאת. וגם אני לא מרשה לו שיפתח למשל יוטיוב, כי אני חושב שהוא עדיין צריך את זה. אבל יש לו את הטיק טוק, ובדרך כלל מה שהוא מעלה, הוא מראה, אם הוא לא מראה לי, אני בודקת, משהו שם לא בסדר, אז אני אומרת לו פשוט. אבל זה צריך להיות פיקוח של ההורים, לא סתם לדברים, וגם לדבר עם הילדים, כי יש דברים, כמו שאמרת, דברים לא טובים. כן, בטיק טוק. כל מיני אתגרים כאלה מסוכנים. לגמרי. צריך תמיד לדבר עם הילדים על הדברים האלה. זהו, אז אני מעביר גם מסר להורים שצופים. כן, תתמיכו בחלומות של הילדים, כמו שאדר וביטניה ציינו. תלכו אחרי החלומות שלהם. וכמובן, כן, צריך לפקח, צריך לראות, צריך להיות לידם, לעזור להם, וככה בעצם להעצים את הכישרונות שבהם. קומפורט, איזה מסר את יכולה להעביר להורים
בקשר לחלומות של הילדים שלהם, הדברים שהם עושים? אני, לפעמים אני חושבת שגם אנחנו ההורים לא הגשמנו חלום, אנחנו רוצים להעביר את החלום שלנו דרך הילדים, שזו טעות. ידענו שנתיים, חצי, שלוש, כן, רציתי שהוא ידגמן, והייתי לוקחת אותו לאודישנים. זה לא היה נוח באודישנים האלה, היו הרבה אנשים, הרבה ילדים, וכל פעם הוא בכה, ולא היה נוח שם, הוא לא שיתף פעולה. בוקר אחד, באתי לקחת אותו לאודישן, הוא אמר לי, אמא, אני לא רוצה שום אודישן. אמרתי לו, מה? אז הוא אומר, לא רוצה שום אודישן, והוא אהב ללבוש ג'ינס. אז אמרתי, אוקיי, אני אלביש לך ג'ינס, ואנחנו נוסעים לתל אביב, זה גם יום כיף עם אמא. אם אני לא רוצה ג'ינס, אני לא רוצה שום אודישן. אמרתי, אוקיי, אני אקח אותו למעון, אני אשים אותו במעון, אולי בדרך אני אצליח לשכנע אותו, להביא אותו לאודישן. שוב פעם שם הוא אמר, שום אודישן. אמרתי, אוקיי, זהו, הילד לא רוצה, אני לא אכריח אותו. לא עושה זה בכוח. בעלי התקשר, איפה אתם בתל אביב? אמרתי, אדם לא רוצה, אני לא אעשה לו בכוח. כשירצה, מתי שהוא, אני אקח אותו. ובאמת הוא הגיע לגיל 6-7, הוא בעצמו בא, הוא אמר, אמא, אני רוצה לדגמן. כי הרבה היו עוצרים אותו בחוץ, שואלים, אתה מדגמן לקסטרו, וזה, ופה ושם. אז הוא בא אליי, הוא אמר שהוא רצה. וגם פנו אליי סוכניות, ו... לא שיתפתי איתם פעולה. כשהוא היה מוכן, אז פניתי אליהם, אמרתי, אוקיי, הילד מוכן, אני מוכנה. אז אני חושבת, כן, צריכים לתמוך בילדים, אבל אנחנו לנו לשים את החלום שלנו על הילדים. לתמוך בהם, אבל לא דרך החלום שלנו. מה שהם רוצים, ומתי שהם רוצים, וזה אני מאמינה. הרבה, את כל כך צודקת, הרבה פעמים, מה שההורים לא יגשימו רוצים להגשים איזה אצל הילדים שלהם. אצל הילדים. או שאומרים להם, תלך תהיה רופא, תהיה עורך דין, תהיה מהנדס, ולא את מה שאוהבים באמת. אבל בשנים האחרונות זה כן משתנה. כן. מעולה, מעולה. אז בואו נראה אם יש עוד שאלות. אנחנו עוד 7 דקות, אנחנו שעה באוויר. אנחנו ככה לקראת סיום. כמובן, אני רוצה כאן להתחייב להביא אתכם לשידור אצלנו, ואנחנו נבנה איזו תוכנית יפה מעננת, אנחנו נדבר אחר כך, תוכנית מעננת, שתתאים לילדים, כי אני בטוח שהרבה הרבה ילדים יסמכו לראות אתכם, ורגע, בתניה, אצלך יש רעש. לא, אין אצלי כלום. או, כנראה אוזנייה. אני לא מבינה. לא נורא, לא נורא, עזבי, עזבי, לא נורא. איך נסתדר עם זה? כן. רגע. זהו, מה התוכניות הבאות שלכם? מה החלומות? אני מניח שלכם הרבה חלומות, אבל מה הצעד הבא? לא יודעת, עדיין לא יודעת מה אני רוצה לעשות. כן? לדעתי זה להגיע עם המוזיקה שלי לחול או משהו. את רוצה, נגיד, להופיע עם איזה זמר כלשהו, איזה מקום כלשהו, חול? כן, האמת היא שאני מאוד רוצה להופיע בחול. תגידי, ספרי לי מי הופעת פה בארץ, מאיזה אומן היא הופעת, איפה הופעת? האמת היא שהיו לי, רוב ההופעות שלי הם היו לבד, אבל אז הייתה לי, עשיתי איזושהי פרסומת למשרד הבריאות ביחד עם עומר חזן, אז כאילו... כן. איזי. ואופעת עם אסתר רדה, אני יודע. נכון, גם עם אסתר רדה, נכון. מדנה לנה אופעת. מה, אני צריך להסתיר? מדנה לנה, כן. כן, גם מדנה לנה, וגם עם אליעד נחום, כן. כן. והדר, מה הצעד הבא, מה אתה רוצה לעשות? להגיע לאליעד. אחרי שיגמר הקורונה, מה הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות? או לשחק בעוד סדרה. אבל מבוימת, או שאני הגדול להגיע להוליווד. וואו, וואו, חלום. אה, זה חלום. סרט. אתה תגיע, אם אתה תמשיך ככה, ותמשיך להיות ילד טוב. ואני רוצה לשאול אתכם, עכשיו דיברנו על דברים שהם סופר כיפים ונהנים,
מה עם הלימודים? תגידו לי, ספרו לי עם הלימודים. איך אתם בלימודים, איך הטיעונים? האמת היא שאני מאוד טובה ללימודים, ועכשיו בגלל שאני בכיתת ו', אז אני אמורה כאילו לבחור על איזה בית ספר ללכת, לחטיבת הביניים. אבל איך הציונים? הציונים מאוד מאוד טובים. ואני לא יודעת אם שמעת... הוא לא משפיע על הלימודים שלך? האמת היא שממש לא, אני יכולה להיות עד הערב ב, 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 בחוגים וזה, אבל אני עדיין מתמקדת בלימודים. בכל שנייה שיש לי זמן פנוי, אני בעצם הולכת ולומדת, כי יותר, אני ממש, ממש חשוב לי הלימודים. מדהים. ואני יכולה להיות עד הערב במוזיקה, כאילו בשיעורים וזה, ואז יום למחרת, אחרי שיש לי מבחן, אני מקבלת ציון ממש טוב על זה. וואו. והדר, מה עם הלימודים? הלימודים אצלים הם סבבה, חוץ ממקצוע אחד שאני פחות... איזה כיתה אתה? מה? איזה כיתה אתה? אני דלת. ואיך הלימודים? ספר לי על הציונים. אתה נהנה ללמוד, אתה אוהב ללמוד? אין לי עוד מבחנים עדיין, אבל יש לי מבדקים והמבדקים שלי מציע טוב. אבל במקצוע אחד אני פחות טוב, שהוא מתמטיקה. אני מנסה יותר להשתדל בו לעומק, להבין אותו יותר מאשר שאר המקצועות שלי. אתה חושב שלימודים זה חשוב? כן. כאילו, בלי הלימודים אין לנו ידע בחיים האלה. אתה אומר לימודים זה ידע. וידע זה כוח. כן, ידע זה כוח. בדיוק. וביטניה? כן. חשוב הלימודים? כן, לדעתי זה מאוד חשוב ללמוד ולדעת דברים, זה מרחיב את הידע, וכן, מאוד חשוב. קומפורט, מה הצעד הבא? מה השאיפות שלך? מה את רוצה לעשות עם הפסטיבל הזה? הפסטיבל סופר חשוב שהציבור יכיר, כי מדינת ישראל בנויה בעצם מהמון המון המון עדות, המון צבעים. ומה החלום הגדול שלך בעניין הזה, נגיד, של הפסטיבל, שהוא לא משהו קטן, הוא ענק? כן, הוא גדול, אבל הוא לא כזה גדול. אני רוצה, הוא יהיה גדול. אני רוצה באמת שזה יהיה גדול, ולא לעשות רק בירושלים, אלא לעשות בערים אחרות, לא יודע איך אומרים. וגם הציעו לי בעבר באמת להביא את זה גם לתל אביב ומקומות כאלה, אבל כרגע זה בירושלים, אבל החלום שלי, אני רוצה שזה יהיה גדול, ושבאמת לתת באמת באמת במה והזדמנות לכמה שיותר ילדים ואומנים צעירים שאין להם את הבמה. זה החלום שלי. זה כל כך חשוב, במיוחד בעידן הזה, שבאמת לא נותנים במה לאומנים חדשים. מדהים. אז הדיון האחרון שנעשה זה חרם. כמו שאתם יודעים, ברשתות החברתיות, בבית הספר, כמעט בכל מקום, לא מזמינים ילדים לימי הולדת, חרם בבית ספר. איך אתם עם העניין הזה? מה אתם אומרים על העניין הזה של החרם, כאילו? למה צריך להחרים ילדים? לדעתי זה עניין ממש נורא להחרים ילד בגלל שהוא שונה ממך, או שהוא עושה משהו שונה ממך, או שהוא בכללי שונה ממך, או שהמוצא שלו שונה. כאילו לדעתי זה ממש נורא, כי זה שאתה מחרים ילד על זה שהוא שונה, זה כאילו לא אשמתו שהוא שונה. ולדעתי צריך לקבל אנשים, ילדים שהם שונים. זה גם עוזר לילד, לאותו ילד שהוא שונה. להיות יותר בטוח בעצמו, ולהיות בטוח מאיפה שהוא הגיע, ובמי שהוא. אבל יש ילדים שפשוט מחרימים, ילדים שונים, וזה ממש לא יפה. וכמו שאמרתי קודם, אם לא היינו שונים אחד מהשני, לא היה מעניין בעולם. ותגידי, נתקלת במישהו שחווה חרם, או שאת אולי חווית חרם? לי לא יצא לחוות חרם, גם לא אחד מהקרובים שלי או מהחברים שלי, אבל כן שמעתי על מקרים. מקסים, זה ביטניה, כל הכבוד. והדר? אני חושב שאחרים ילד או לעשות לו רע, זה ילדים
פשוט מנצים את הכוח שלהם לרעה, בלי שום סיבה. למשל, היום ילד שהוא מלך הכיתה, אומר, היום בבוקר אני מכין את זה וזה וזה וזה, אז ישר כולם הולכים אחריו, על מה? על כלום. גם אם ילד שונה ממך, אין לך, תחשוב אם אתה היית ברמד הזה. כמו שמה שאומר, מה ששונא עליך, אל תעשה. בדיוק ככה, אל תנצל את הכוח שלך לרעה, אלא תנצל אותו לטובה. היית רוצה להיות בצד של ההוא שעושים נגדו את החרם, או להיות עם ההוא שעושה את החרם? היית רוצה להיות בצד של מי שעוצר את החרם. אוקיי. כי אנחנו עשינו תוכנית על זה, במשפחה הקומפיות שלנו שעברה, והיו עובדות על זה, למה עושים חרם ולמה אסור לעשות חרם, ודווקא הדי העביר את זה, ובאמת, כאילו, הוא אמר דברים מאוד חכמים שם, ו... אני חושב שזה עצוב מאוד שילדים באמת עושים חרם. צריכים לעבוד קשה על העניין הזה, כמה שיותר לעצור את זה. החירנות של ההורים הרבה פעמים, מה זה הרבה? כל הזמן, זה החירנות של ההורים לשאול את הילדים, לדבר איתם בכל זמן, זה נורא חשוב. אז קודם כל אני רוצה להגיד שאני מת עליכם, באמת, בחיים. תודה רבה. אמא זה אוהב אתכם קודם כל, מה, מרחוק, בגלל שלנו. ודבר שני, באמת, אני רוצה להגיד לכם שאני גאה בכם, שתמשיכו לעזור להורים, תמשיכו להקשיב להורים, ותמשיכו להיות השגרירים, לעזור לזולת, וככה אתם תהיו המנהיגים של המחר, הדור העתיד של מדינת ישראל, ואתם מודל בעיניי, ולסיום, אני רוצה, אם אתם רוצים להגיד תודה למישהו, חברות, ההורים, אני אתן לכם את ההזדמנות הזו עכשיו, אני רוצה להגיד תודה להורים שלי, לאחי הקטן, לכל מי שתמך בי. תגידי את השמות שלהם, בואי נפרגן להם, מגיע להם. תודה לטדי, אבא שלי, תודה לאמא שלי, אבי, ולאח שלי סטפנוס, ולחברים שלי שתמכו בי לאורך כל הדרך. ועדיין תומכים. ועדיין, ברור. אדרי? אני הייתי רוצה להגיד תודה לכולם על התמיכה, על הפרגום ועל האהבה, במיוחד להורים שלי ויותר לאמא שלי, שהיא נותנת לי את הבמה הזאת, להראות מי שאני ושירו מי אני, אבל התודה שלי היא לכולם, אפילו לך ולביטניה, לכולם. וואו, איזה חמוד. תהיה כוכב, אני אומר לך, אני חותם שתהיה כוכב. חותם. קומפורט לסיום, אם את רוצה להגיד משהו. לא, זה פשוט באמת כמו שהילדים אמרו, באמת תודה.